בוקר טוב, שבוע טוב, ובכן פתיחת שבוע המסחר בבורסה בתל אביב. לפחות התאפיין בתחילת היום נוכח החששות הגדולים מעניין של אי יכולת הממשל בארצות הברית להעביר את התקציב לשנת 2014. זה אומר שתקרת החוב של ארצות הברית בעצם הגיעה לרמה המקסימלית, כך שארצות הברית יכול להיות שתיכנס החל מהראשון לאוקטובר, אבל אני אומר את זה במרכאות, למצב אולי של חדלות פירעון. אם כך נראה חלק ניכר מעובדי הבית הלבן שאינם יכולים ומורשים להגיע למקום עבודתם. נראה במהלך השבוע אי יכולת של הממשל האמריקאי לפרסם נתונים כלכליים, כמו לדוגמה הנתון החשוב ביותר שכולם מסתכלים עליו בעולם, נתון האבטלה. וכמובן אני חושב שהלחץ הולך וגובר על הממשל האמריקאי. מנגד הקונגרס שנשלט על ידי רוב הרפובליקני בעצם לוחץ על הממשל לבוא איתו דין וחשבון בעניין תוכנית הבריאות של הנשיא האמריקאי. הוא רוצה לקצץ חלק ניכר מאותה תוכנית בריאות, ועל ידי כך לאשר לו מנגד את התקציב. יהיו דיונים, העסק הזה פשוט מאוד לא כל כך מהר להערכתי ילך לפתרון, אבל בסופו של דבר תושג פשרה, כך שבעצם אני רואה את השווקים ממשיכים הלאה כלפי מעלה, למרות שכרגע נוכח החששות האלו בעצם נראה קצת רגיעה בשווקים עם נטייה לירידות שערים. אני חושב גם שוק ההון הישראלי קצת, לפחות את יומיים הראשונים, יפתח קצת בהססנות, אבל אצלנו לאחר שחצינו את רמת 1250 הנקודות, אני חושב שאנחנו נמשיך לראות הלאה גם נוכח הורדת הריבית האחרונה ב0.25% לרמה של 1%. האלטרנטיבה היא להתחיל ולהסיט כספים לכיוון אפיקים בעלי סיכון, רמת סיכון יותר גבוהה מאשר האפיק השקלי, אותם פקדונות, אותם אגרות חוב מסוג מקם או אגרות חוב ממשלתיות אחרות. מה שעוד בשורה, יש לנו את נושא של מחיר ליטר הבנזין. נראה בעוד יומיים ירידה ניכרת במחיר ליטר הבנזין. הערכות מדברות על כחצי שקל, כלומר 50 אגורות ירידה במחיר ליטר הבנזין. אנחנו רואים ירידה במחיר חבית הנפט. אנחנו רואים בכלל את הדולר בעולם שנכנס רמות מעבר ל-1.35. נכון שאצלנו נגע ב3.5 ואולי מתחת לכך. ראינו זינוק במהלך הימים האחרונים בחג לרמות של 3.57. אל דאגה, אנחנו נמשיך לראות את השקל חוזר חזרה לרמות של 3.5 שקלים, ואולי מתחת לכך עד רמות של 3.40 שקלים. כל עוד גם לא נבחר נגיד חדש. ברגע שיבחר נגיד חדש, יכול להיות שהסיפור הזה ישתנה לחלוטין. נראה מה תהיה מדיניותו של אותו נגיד. הבעיה היא שהתקופה היא כבר גדולה מאוד ורבה מאוד, ועדיין אין נגיד למדינת ישראל, לבנק ישראל. מעבר לכך, אנחנו חוזרים לשבוע מסחר רגיל לחלוטין, תקופה ארוכה עכשיו עד חג הפסח. אין לנו שבועות מסחר מקוצרים. אני חושב שאנחנו שומעים לראות את המגמה החיובית הולכת לכיוון סוף שנת 2013, גם נכנסת לתוך שנת 2014, ונראה שיא רודף שיא במדד תל אביב 25.